כאן תומין, לא סרטון מטורף של וולסטארס. בואו נתחיל את הסרטון עשיתם את הקווסט, עשיתם את זה כי אני רק רוצה לשאול, אם לכולכם יצא מהאחרון אגדי? כי לי יצא. אני לא יודע, זה פשוט הביא לי אגדי. ואנחנו ננסה להביא את בול לערד אחד, למיומנות ערד אחד, ולעלות הרבה מאוד גבוהים. בואו נשים סולו ונתחיל. יש נגדנו קיט, דמות החדשה, והיא ממש משמאלנו. בואו ננסה להרוג אותה, כי היא לא כזאת דמות טובה. מי שמסכים איתי שהיא לא דמות כזאת טובה, שייתן לייק. לא, פשוט שיכתוב בתגובות שהיא לא דמות טובה. אתם לא צריכים לתת לייק? אתם צריכים, אבל אתם הבנתם. בואו ננסה להרוג את הבול הגרוע הזה, או שאנחנו... אפלה! וואו! היינו קרובים. בואו נברח. בואו נברח מהליאון הזה. אוקיי. הליאון הרג אותה. הנה הוא. בואו ננסה לנצח כזה ליאון מטורף. אבל הוא הפעיל אותנו. מה קרה פה? נראה לי מקום שלישי. טוב, לא נורא. יש לי רעיון. בואו נעשה המון משחקים חוזרים, ואז יהיה לנו איזה משהו מעולה. יאללה. מתחילים משחקים חוזרים מעכשיו. נעשה איזה 20 משחקים חוזרים. לא, סתם הגזמתי עכשיו. נעשה אבל הרבה. אוקיי, אנחנו לא נגד דמויות כל כך טובות, אבל גם לא נגד דמויות כל כך גרועות. והפעם בואו נעשה קצת פאוור-אפס. מה הקרצייה הזה רוצה? טוב, פשוט ניקח את הטבע. זה סרט ברמה 1 אם אני לא טועה. כאילו ברמה נמוכה מאוד לפחות. הוא לא הרג את הסרט? לא. אוקיי, עכשיו הוא אמור להוריד הרבה. בוא נברח. אוקיי, זה היה בולבט חזק מאוד. חלק, כלום, בוא נעשה חוזר. מה שאמרנו. בוא נלך לכמה שיותר פעם באמת פאוור-אפס ולא נמות לשווא. זה בול ברמה 1 אני חושב. לא. בול מגיע עם קצת פחות חיים. אבל זה בול ברמה נמוכה. בלה. אני שונא אותה. בואו ניקח את הפאוור-אפס. אין לי כוח אליו, פשוט ננסה כמה שיותר מהר להרוג אותו. טוב, אין לי כוח אליו פשוט. אין לי כוח לדמות מעצבנת כל כך כזאתי. נו.
אבאלה, איזה מעצבן הוא. טוב, מקום רביעי. בואו ננסה מקום ראשון. אנחנו עוד פעם נגד קיט. אני לא מבין למה אנחנו לא מצליחים. זה קיט גרוע. בואו ננסה להרוג את הקיט הזה. בואו נעשה גם את הסיכה הזאתי. אומייגאד. אבאלה. כמה תגובות יש פה? כמה פאוראפס? אוקיי. שש פאוראפס, אין לה סיכוי. מתה. 7 פאוראפס, לאף אחד אין סיכוי. אוקיי, יש פה גם ריקו עם 7 פאוראפס. אבאלה. מקום שלישי. באסה. אוקיי. אנחנו יחסית הרבה גבלים עומדים לעלות, גם אם עכשיו נפסיק. האמת לא, אנחנו נעלה רק 20 ומשהו. בא לי לעלות מעל לפחות 200, זה המון. זו מטרה מטורפת, אבל זה יהיה שווה את זה. לא תלו יותר מ-200. טוב, אין לי כוח לשלי מעצבנת. ולתמויות בכללי אין לי כוח. אני מעדיף לא למות. טוב, את הכוונה. אבאלה. אני רואה שיש לנו המון חיים, וזו דמות שאין לה בכללי הרבה חיים. אז אין לי מושג למה אמרתי. מה? עלה 3. אולי נציל רגע. מה? איך רק 16? טוב, זה היה מוזר. אין קווסטים. בוא נשאר איתו. רק שהפעם לא נעשה סולו, נעשה נוקאוט. יש פה פוקו בערד אחד. כי לדעתי פוקו דמות ממש גרועה, ואחר דמות שעדיף לא להיות איתה, אבל כולנו מסכימים על זה שהסקין החדש שלה ממש מגניב. אבל מה? מעלה לי את האולטי שאני בתוך, שמישהו מרביט לי זה מעלה לי את האולטי. אם הוא מנצח את זה, זה מטורף, אבל הוא לא. אבל מתים. יש. מת.
גם נראה לי. אוף, נו. בסה. עוד 3 גביעים, לא הרבה. נפסיק קצת להיות איתו. ונגיד נהיה עם פייפר קצת. לא יודע, גם פייפר טוב, אבל בא לי להיות איתה. יריה שלה פשוט יחסית יפה. וגם היא חזקה ואני לא טוב איתה. אני יודע שהיא יותר טובה לרחוק, למרות שהיא לא טובה לקרוב. אני ממש גרוע איתה. בסה. כנראה אני לא צריך להיות איתה אם אני כזה גרוע איתה. מה זה? אני כזה גרוע. יש. הוא הכי טוב כאן הריקו נראה לי. למרות שזה ריקו ברמה אחת. שעושה המון. וואו, הצלחנו להרוג. יופי. כן, שאם היא לא יודעת לשחק, תעשה את האולטי ותהפוך להיות גרועה. אני מפחדת. יופי. אני לא מבין איך ניצחנו את זה, אבל בסדר. ועכשיו בואו נחליף מהר עם פייפר. אולי נחזור לברונו. בואו נראה כמה אנחנו קרובים מאוד. בואו נעשה 25 על 5. כמה יופי. אף פעם לא עשיתי חיסול 5 על 5. אנחנו לא עם דמויות כאלה טובות, אנחנו לא נגד דמויות כאלה טובות. צריך 20, וואו, מגניב. טוב, וואו, זה מטורף. מה זה מגניב? רק לא הבנתי מה הם עושים. מתנו 4 ועשינו 8. מתנו 5 ועשינו 8. אנחנו מובילים טוב, אנחנו מובילים לא קצת. אנחנו מובילים גם מצאתי הרבה, אבל גם הרגתי המון. מובילים ב6.
מובילים בהרבה. וואלה, אנחנו עדיין ב6. עכשיו אנחנו ביותר. טוב, אנחנו ניצחנו. אנחנו מובילים... איך עוד פעם ב6? עכשיו אנחנו... וניצחנו... וזה היה ממש כיף. וואו, הייתי בטוח שעשינו משהו. בואו נעשה עוד משחק. זה נראה כזה מוזר לדעתי, לראות כאילו מה5-5. פשוט זה נראה כמו קרב, כמו אירוע, זה פשוט מגניב. אוקיי. אנחנו לא נגד קבוצות כאלה טובות, ואנחנו לא עם דמויות כאלה טובות. אפשר לומר שאנחנו מפסידים. ולא להגיד... אפשר גם, יכול להיות שאנחנו גם מנצחים, זה קשור לכמה אנחנו טובים. אלפק. מובילים עלינו. לא בהרבה, אבל גם לא בקצת. עכשיו אנחנו... מתי? יש. אחלה. אוקיי. וואו. אני לא יודע מה קורה פה, אני רק מת ולא רואה כלום. אני לא עושה כלום, פשוט הקבוצה שלי מטורפת. כל שנייה. מה קרה פה? מה קרה פה? כמה הרגות? כולם עשו הרגות חוץ ממני שעשיתי כלום בחצי, אבל בסדר. יאללה. יהיה איתנו רק אחד חדש. אם זה פתאום יהיה דמות מטורפת או איש מטורף. אוקיי, אני אחזור לדבריי? לא. זה הכל עניין עוד פעם של תרבות. ונראה לי שננצח. איך אני שונא את הדמות הזאת. פאק. עשינו, אבל אנחנו מובילים עליהם ביחסית. רק באחד, עכשיו בשתיים, עכשיו באחד. האמת היא שאנחנו יכולים להפסיד ויכולים לנצח. עכשיו ב0, תיקו. מה קורה פה? אוקיי, הם מובילים בלא קצת. בואו ננסה. מובילים באחד עכשיו. טוב, זה משחק של כל שנייה מישהו מת. עכשיו הם מובילים בשתיים. לא, נו. מובילים בשתיים. יש! תיקו. מובילים בשתיים, פאק. מובילים באחד. עכשיו תיקו. אוקיי, אנחנו מובילים. ביי ביי. מי גאדנס. זה מטורף מה שעשיתי פה. אנחנו מובילים ב4. נראה לי שננצח. ואנחנו צריכים עוד אחד. אנחנו כנראה ננצח. יש, וניצחנו. נראה לי שהיינו שחקן כוכב. בואו נבדוק שהיינו שחקן כוכב 30.
בואו ניקח את זה. בואו נראה ביומן קרבות. כן, ברור שהיינו. אוקיי, זה כיף. בואו נראה כמה אנחנו ממש קרובים. בואו נהיה שחקן כוכב עוד פעם. ואז משיגים לו הורד אחד. אבאלה! הם מפחידים. פשוט 700 יריות. יש. טוב, כל הכבוד צ'ארלי. מה, אני מת והורגים, מה קורה? מכוניות היסטרית. חייבים למצוא את המראה של הפרארי. בואו ננצח. הם מובילים רק באחד, אנחנו עוד יכולים לנצח, אבל גם יש סיכוי להפסיד בגלל שאנחנו מתים המון, או שאני מת המון. כן, אני מת המון. טוב, אנחנו כנראה נפסיד. לא יודע, האמת היא. בוא נראה. לא בטוח שנפסיד, אבל יש סיכוי שנפסיד. לא כזה קטן. אפילו גדול. יש. פרקנו בסה. מבולים באחד. רגע. זה היה כיף. לא, די, אני מפסיד כל הזמן. אני מת. יש! תיקו. נשאר אחד אחרון. לא רק שלא להם, יש גם אחד אחרון. וניצחנו! זה כיף, מטורף. צריך עוד ניצחון אחד, יאללה. יאללה בוני. טוב, לא נורא. זה איתנו אחד חדש. אוקיי. טוב, בואו ננצח פה. זה לא אמור להיות כזה קשה, לא שמתי לב לזה. איך זה תמיד קורה בהתחלה? איפה הוא? איך אני שונא אותו. מה זה? הם מובילים ב3. לא יודע, סתם נעשה את האולטי. אני חושב שאנחנו מפסידים. זה הצד הראשון שלנו בזה. אוקיי, הם עשו לנו את זה. מובילים ב5, ב6, ב7. אתם פשוט תסתכלו.
חוזרים, חבר'ה. צריך 7. צריך 8. טוב, אנחנו כנראה נפסיד, אבל בסדר. והפסדנו. איזה מעצבן. בואו נראה כמה השגנו. רק 9, וואו. בואו נעשה אחרון נוקאוט, וזה כנראה המשחק האחרון. אם נצחים, סיימנו את האתגר שלנו להשיג לבול אחד במיומנות. אני חושב שננצח בגלל שאנחנו טובים. ניכנס לו לעיגול כדי למלות לו את האולטי. טוב, עדיין לא נהיה בעיגול שלו. נו, אי אפשר, אם אנחנו מפעילים עוד פעם אחת זה באמת יהיה מעצבן. נו. בוא נעשה חוזר. נראה לי שננצח. יש להם תיק, ותיק זה דמות כל כך גרוע. בוא נחשיב שהם שתי דמויות, כי תיק אנחנו עובדים בשנייה, אם הוא לא ככה תיק בעצמנו יותר. אני יכול לנצח אותה, אבל זה קצת קשה. לברוע. יש. אבלה. ביי. בוא נעקוג אותו. רגע, כאן. כן, באמת. עשינו 6 הרגות. וסיימנו את האתגר, חברים. בואו ניקח את ה-750 קוין, צומת מטבעות. ויאללה ביי.